מלחמות מול חוק תקשורת, פרדוקס העוצמה והדילמה האסטרטגית של צה"ל. זה מסמך שכתב אותו יורם פרי ויצא בהוצאה של המכון למחקרי ביטחון לאומי. המחקר הזה יצא ממש בול, פיקס, בשלושה ימים אחרי הפרשה של נבי סלח שם עם הילדה הפלסטינית הבלונדינית שהיא הפוסטר של האינטיפאדה. במה הוא עוסק? הוא עוסק בדילמה שעומדת בפני צבאות מודרניים כשהן מלחמות מלחמה לא סימטרית. ובעצם המלחמה הזאת מתנהלת על ידי מצלמות יותר מאשר על ידי כלי נשק. אז העניין הזה ידוע, הבעיה הזאת מוכרת. עכשיו, מה אתה מוסיף להבנה שלנו? אם זה היה ידוע, לא הייתי עושה את המאמץ לכתוב את זה. העניין הוא שנכנסנו לשלב חדש. זה הדבר החדש. ועברנו משלב של מלחמות מסוכרות, מטווחות, מדווחות על ידי התקשורת, למלחמות שמופעלות, מונחות על ידי התקשורת. באנגלית זה ההבדל בין mediated לבין mediatized. והרעיון של mediatization הוא רעיון מאוד מעניין שעוד התחיל בו בורדיה הצרפתי, שדיבר על כך שבחברה בת זמננו, התקשורת כל כך חזקה שהלוגיקה שלה, ההיגיון שלה, אופני הפעולה שלה, חודרים לתוך שדות חברתיים אחרים ומשנים אותם ממהותם. אז אנחנו כבר יודעים היום שאין פוליטיקה מתווכת. זה בעצם פוליטיקה שהיא מונחת על ידי התקשורת. והמחקר הזה זה הראשון שמציג את המלחמות החדשות, ולוקח את המקרה הישראלי, הוא מראה כיצד המלחמות של ישראל מאז 2006 הן מושפעות. כדי שהדברים יהיו מובנים לחלוטין גם למי שלא מספיק לקלוט את המשפט המעוקצה שלך. כאשר פוליטיקאי מגיע לאולפן הזה נניח, אז הוא לא מחפש דרך איך להעביר את מסריו באופן הנוח ביותר לאוזנו של הצופה, אלא הוא בונה את המסר על פי הציפיות. נכון. זה הרעיון. אותו דבר אתה אומר במלחמות. נכון. נכון. ומה שקרה ב-2006, זה מה שהדליק אצלי את הנורה האדומה, זה הסיפור של בינג' בל, הפעולה בבינג' בל. אלוף פיקוד הצפון מתבקש לשלוח יחידה לתוך בינג' בל, העיירה בדרום לבנון, כדי להגיע לבית מסוים בעיירה, להניף שם את דגל ישראל, לצלם את הדגל ולצאת. עכשיו, אנחנו יודעים במלחמות בעבר שהיו צילומים של דגלים. דגל הדיו באום רשרש, הדגל מהבניין הרייכסטאג, יש דוגמאות כאלה. איבוג'ימה. איבוג'ימה המפורסם. כן. בכל המקרים ההם, צילום הדגל ביטא את מה שקרה בשדה הקרב. לא. פה צילום הדגל הופך להיות המטרה הצבאית של הפעולה, גם אם יש בה קורבנות, והיו קורבנות. כלומר, אנחנו עברנו למלחמה על התודעה. הדרך להגיע לתודעה היא על ידי אימג'ים. ופה יש יתרון מובנה לקורבן. בדיוק, מכיוון, הם אלה שהתחילו את העניין. מי שהתחיל את הרעיון הזה של מלחמות החדשות האלה, זה ארגוני הטרור, ארגוני המחבלים, ארגוני ההתנגדות, והם, מכיוון שהם לא יכולים להתגבר בכוח פיזי על הצבא הגדול, הישראלי או האמריקאי, הם אמרו, נפעל מלחמת תודעה נגד האויב שלנו, נגד האזרחים שלו, נשפיע עליהם, ונשפיע על ידי שימוש בתקשורת. כן, אבל הדבר המעניין הוא, שכאשר, נגיד, חיזבאללה, או בזמנו, בצילון, בסרי לנקה, התמילים וכולי, מסכנו את עצמם. בסופו של דבר, זה יעיל רק כאשר יש אוכלוסייה עולמית חזקה, שיש לה השפעה פוליטית על העולם, נכון. אוניברסלית, שרגישה למסרים נכון. האלה. נכון. בסופו של דבר זה יהיה כמו כלים שלובים. זה יפסיק להשפיע. אני לא חושב שזה יפסיק. אני מציג שם טבלה של סוגי מלחמות שונים, וקריטריונים שמשפיעים מתי זה תהיה מלחמה מהסוג הזה, מונחי תקשורת, ומתי זה לא יהיה כך. במקרה של ישראל, לצערנו, כל המלחמות שלנו מאז 2006 היו מהמין הזה, והדוגמה הכי טובה זה המשט של המרמרה. מה היה כן. שם הסיפור של המרמרה? בעצם זה היה מבצע יחסי ציבור של אויבי ישראל, שרצו להראות לעולם כמה פלסטינים מסכנים. מה עשתה ישראל? במקום להגיב במבצע יחסי ציבור הפוך, נגדי, שלחה נגדם קומנדו ימי, ובעצם שיחקה לידיים שלהם, לא. כי יצא בעולם שהם המסכנים. לכן צריך להבין את הלוגיקה של התקשורת. ואחד המרכיבים של הלוגיקה הזו, זה אותו עניין של הצדק של המסכן. מי צודק? מי שמסכן. ככל שתראה יותר תמונות של סבל של אזרחיך, כך אתה תראה יותר צודק בדעת הקהל העולמית. אשכול אמר את זה מזמן,
שימשון דר נבך דיקר. נכון. אנחנו צריכים להיות גם חזקים, אבל גם מסכנים. שימשון המסכן. רק אז לא היה... תודה רבה לך, פרופסור פרי. בבקשה. מיד השם.